אם גיליתי עכשיו, זה מתוך העץ יש לנו פה. וואי וואי. החדר שלי דווקא בקומה הזאת, והם עשו... שקט! חפרנים. יש פה מלא כאילו ציפורים, נדידות כאלה. כאילו הם מנסים תמיד לסמן לנו משהו, לא יודעת מה. אבל היה פה, הנה. יש לנו כל יום את זה בערך, זה פשוט מושלם. אתם רואים? וואו. פשוט אימא'לה, ויש לנו שם מלא יונים גם. היא ממש עומדת על הבניין הזה. הנה עוד מלא, פשוט מלא, אתם לא מבינים כמה. וואי, הם כאילו שלא יעשו קקי בדרך. מתחיל להיות לכם קר. כאילו לי טיפה קר, אולי הם באים מאזור הצפון, כאילו איפה שכבר... יש מלא קבוצות של עניים, ואם אתם לא יודעים איפה זה לבנון, מה זה המקום הזה? זה החרמון כאילו? פעם ראשונה אני רואה את זה. לבנון זה איפשהו שם, ממש שם כאילו, וגם נראה לי טבריה, אבל לא הבנתי מה זה. כאילו הר החרמון. וואטאבר, יאללה בואו. טוב. סמלינה. ביי.